הטריגר הרביעי להצלחה נקרא ריפריימינג. עכשיו, מה זה אומר ריפריימינג? ריפריימינג זה אומר שאתה רוצה לקחת את אותו מסר ולהצמיד לו משמעות אחרת. אני יודע, אולי עכשיו אתה עדיין לא מבין אותי לגמרי מה זה אומר, אני אתן לך כמה דוגמאות כדי שתבין. הדוגמה הראשונה שאני רוצה לתת לך היא להגיד למשל, היום זה יום מעונן, אז וואלה לא בא לי ללכת לעבודה. מהצד השני אתה יכול להגיד, וואו, מעונן היום, אני חייב ללכת לעבודה. אני מת על זה שככה מעונן וקצת אפור, זה בא טוב לפעמים. זה נקרא ריפריימינג. לקחתי בדיוק אותו דבר והצמדתי לו משמעות אחרת. בוא ננסה לתת עוד דוגמה, כדי שתבין יותר טוב על מה אני מדבר. נשבר לי הטלפון, גנבו לי את הטלפון. אז מצד אחד אני יכול להגיד, וואו, הגנב הבנסון הזה, הוא גנב לי את הטלפון, איזה נוחד הוא, אני לא מאמין שהוא עשה את זה, שימות. נכון? זה אחד. הדבר השני שאני יכול לעשות, אני יכול להגיד מהצד השני, וואו, גנבו לי את הפלאפון, אז היה צריך לקרות, גם ככה הפלאפון הזה כבר התחיל לעצבן אותי, אז בא טוב שאני אקנה פלאפון חדש. אתה מבין? אותו דבר, שתי משמעויות. בוא ניקח את זה נגיד לקטע של כסף, לפתיחת עסק. אני רוצה לפתוח עסק. אז הקול הפנימי יכול להגיד, לא, אני... מה העסק? למכור? לשווק? אני לא יודע לעשות את זה. זה לא בשבילי. לא נולדתי כך. אתה יכול להגיד, עסקים? זה הכי אני. אני יודע לשווק, אני יודע למכור. זאת אומרת, אם אני עכשיו לא הכי טוב בזה, אני אלמד את זה, לא בעיה. כל מה שאני לומד, אני נהיה טוב. אוקיי? בואו ניקח את זה לעוד תחום. נגיד לתחום של משפחה וילדים. בואו נה, הילד שלי יש לו בעיות קשב וריכוז, הוא לא יצליח בלימודים ככה. אין לו סיכוי. הילד שיש לו בעיות קשב וריכוז, וזה היתרון שלו בלימודים. בגלל זה הוא יצליח בלימודים. דווקא בגלל זה. כי אנשים עם קשב וריכוז הם יצירתיים יותר, הם יותר חכמים, ובסופו של דבר הוא יבין איך להשתמש ברצונות האלו כדי לצליח בחיים. אז זה ריפריימינג. עכשיו, למה זה כזה חזק? כי, תראה, מחשבות הן יוצרות רגשות, נכון? מחשבות יוצרות הרגשות. ואני רוצה ליצור רגשות שהם טובים כדי לקדם אותי להמשיך לעשות את מה שאני רוצה לעשות. אז אני רוצה ליצור מחשבות שהן טובות, שהן מקדמות. כי הכי קל להישאב לראות, בן זונה, איך הוא חתך אותי בכביש, וזה, איזה מניאק, בלה בלה בלה. הכי קל ליפול למקומות האלו, נכון? וזה בסדר, כולנו נופלים אליהם לפעמים. אין מה לעשות, יש ימים שלא משנה עם איזה, כמה אנחנו חזקים, המחשבות האלו צצות. אבל אני מזמין אותך, בעקבות הטריגר הצלחה הזה, כן לנסות יותר לשלוט בהם, וזה אפשרי במשמעויות שאתה מצמיד לדברים. אתה חייב לנסות לשלוט בזה. כי אם אתה לא תשלוט בזה, אתה תמצא את עצמך כל הזמן במחשבות נגטיביות, וזה משהו שבכללי יפריע לך מאוד להתקדם בחיים. אז זה לגבי זה. עכשיו, הדבר הבא שרציתי ככה באמת לדבר איתך עליו, בנושא הזה של הריפריימינג, זה אתה צריך, המשימה שלך בעצם מהטריגר הזה, היא שאתה תיקח. כמה דברים בחיים שלך שהמשמעויות שאתה מצמיד אליהם הן לא מקדמות אותך. סתם, לדוגמה, נגיד, רצית לפתוח עסק וכל הזמן אמרת, לא, עסקים זה לא בשבילי, אני נועדתי להיות שכיר, אני לא יכול להתמיד בעסקים, לא נועדתי להיות בעל עסק. בסדר? תנסה להצמיד לזה משמעות חדשה שכן מקדמת את זה. ואתה תראה שבעקבות המשמעות החדשה יצמדו לה גם מעשים חדשים. או לדוגמה, עוד משמעות. נגיד, עכשיו אתה הולך ברחוב, וסתם, אני לא יודע, אולי אתה רווק, אולי אתה לא רווק, לא משנה, בוא, רק תבין את הקונצפט. נגיד, בחור רווק, הולך ברחוב, רואה בחורה יפה, ואז אומר, וואלה, היא לא ללבל שלי. היא, לא, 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 לא תשים עליי. אם אותו בחור היה אומר, בוא נע, היא תהיה מבסוטה אם אני אתן לה הזדמנות לדבר איתי. אני בחור חכם, אני מסכיל, אני... יש לי ידע, ואם היא לא תרצה, היא הפסידה. אוקיי? אז
תבין, זה החוכמה, לשים לי משמעויות, כי בסופו של דבר, אתה מעצב את המציאות שלך, ואתה קובע איזה משמעויות להציל לדברים, כי בסופו של דבר, הבן אדם שאתה הכי צריך הרבה לסבול זה אתה. ואם אתה כל הזמן תדבר אליך, לעצמך, באופן שלילי, אז אתה תהיה בלתי נסבל עבור עצמך, וזה ממש יהיה לך, קשה לך לחיות עם עצמך. אז תדאג שעם השותף לחיים שלך, שאתה צריך לבלות איתו הכי הרבה זמן, שזה אתה, כיף לך להיות עם השותף הזה, והוא לא כל הזמן מתלונן ומספר לך כמה רע. וזהו, המשימה שלך מהטריגר הזה, באמת למצוא את דברים שרצית לעשות, או דברים שגורמים לך לתסכול ביום-יום, תן להם משמעות חדשה, ואני רוצה שתכתוב את המשמעות החדשה שהצמדת לדבר הזה, מתחת הסרטון הזה בתגובות, כדי שאני אדע בדיוק מה זה. זה הכל. תודה רבה על הצפייה, ונתראה בטריגר הבא.